שלום, אני משולם האוויט, בן 37, מחנך בישיבה תיכונית נועם בירושלים, שתחביב קצת מוזר, אני מתעניין בקברים. כל אחד צריך בסוף למות, כל אחד צריך בסוף למות. אני יודע, זה עניין של זמן, כך סיפר לי אלברט הקברן. אני בעמותה, בחקירת מותה. האמת היא, יש לי כמה תחביבים שהם משלל נושאים. אני מאוד אוהב כדורגל, ספורט בכלל, כדורגל בפרט. אני אוהב מאוד היסטוריה, וכאן נכנס התחביב הקצת מוזר שלי, של ביקורים בבתי קברות, בעיקר בקברים של אנשים בעלי רקע היסטורי מעניין. אני מאז ומעולם אהבתי היסטוריה. אהבתי היסטוריה, זה המקצוע שלי בישיבה התיכונית. קראתי הרבה ספרי היסטוריה, זה מעניין אותי. אני חושב עוד פעם שזה נישה אחת בתוך היסטוריה. נישה שבעצם מחיה את זה. זה מצחיק להגיד את זה, אתה הולך בית קברות, אבל זה מחיה לך את ההיסטוריה. זה ממש מחיה לך את זה. אשתי אוהבת לרדת עליי על הנושא הזה. לא נראה לי שאני אוהבת עליו יותר. אבל היא מבינה, היא מכבדת את זה, זה מעניין. חלק מההיסטוריה כמובן, זה אנשים שמתו, נו, מה לעשות? אז זה גם חלק עוד שריטה. כי נגיד היינו בחופשה ובדיוק היינו באזור של איזה בית קברות, אז כן, כל המשפחה נכנסה לבית קברות עם האוטו, והבחור יצא לחפש איזה קבר. אני מסכים, זה לא תחביב שאפשר להגיד, ישר להתחבר אליו ולהגיד, וואלה, באמת מעניין. זה מוזר, על פניו זה נשמע קצת חריג. אבל לקחתי את אמא שלי לאחרונה, לקחתי את אבא שלי לאחרונה. דיברתי עם כל מיני אנשים על הנושא הזה. כשאתה מסביר להם שרואים את ההיסטוריה בעיניים, רואים את האנשים שעשו היסטוריה, אתה רואה מה כתבו, איך הם נתפסו. אתה רואה כל מיני אירועים היסטוריים, פרעות, קברי אחים, אתה רואה את הדברים מול העיניים. זה הופך את העסק למאוד מאוד חזק. Your lipstick stains on the front lobe of my left side brains. I knew I wouldn't forget you, and so I went and let you blow my mind. You're sweet. אמרתי שיש דברים מעניינים במצבות, שצריך לחקור להבין מה עומד מאחורי זה. רבית שטיינבל כהן, אמא אוהבת ארנבת. מעניין, כאילו, אני מכבד את המשפחה, צריך להבין מה זה. אמרתי לכם, בית קברות זה מקום מעניין, כאילו... כמובן שבאים לבית קברות של רבנים, אז לא באים בשביל לסיור סתם של להתרשם וזה, אלא באים בשביל להגיד תהילים. אנחנו היום רק נראה כמה קברים בקבר של... זה האוהל מעל הקבר של החידה. רבי חיים יוסף ודוד אזולאי, שמרדכי אליהו הוא אחד מאלה שעזרו להעלות את העצמות לארצה מאיטליה, אני לא טועה. מרדכי אליהו ביקש להיקבר בצמוד אליו. זה מאוד מעניין לראות איפה הקבר של מרדכי אליהו. הוא פשוט מאחורי האוהל של החידה, כאילו חפרו קבר צדדי כזה ושם שמו אותו מרדכי אליהו. אז תשימו. אפשר להגיד פרק תהילים, בהחלט... זה האוהל של החידה.
אומרים על החידה, הנה נלך עוד רגע לחידה. אומרים שכשהביאו את העצמות שלו, אז העצמות לא היו מסודרות כמו שלד. אז מרדכי אליהו כאילו טפח לו על הקבר ולא זוכר מה הוא אמר לו, ובקיצור, והעצמות הסתדרו מאליהם. שאמרתי לכם, כל האבנים האלה הם מלוקטים כל מיני מקומות ברחבי הארץ. יש פה מהגולן, מגוש קטיף, ז"ל. כל מיני מקומות בארץ, כל הבן אדם שכל כך היה מחובר לארץ ישראל, שפשוט כאילו אספו את כל ארץ ישראל מסביבו, קיפלו מסביבו. וגם הוא פשוט מצאו לו כאילו קבר כפוף לרב שלו, החידה. כמו קבר לא מתוכנן כזה. טוב, בית קברות הזה קבורים 140 חללים של חטיבת הראל. 413 חללים היו לחטיבת הראל במלחמת העצמאות, מתוכם 114 קבורים כאן. חטיבת הראל, הבסיס שלה היה פה בקיבוץ קריית ענבים. מה שהם היו עושים, היו יוצאים לקרב, בערב חוזרים והולכים לקבור את החברים שלהם שנהרגו באותו יום. ואז יוצאים לקרב למחרת ושוב חוזרים. ביום ה-30 למותו של ג'ימי, בעלייה לקברו סיפר אידל, חברו הטוב, שבימי הקרבות היו שרים מפעם לפעם הוא וג'ימי עמו לבקר בבית הקברות. ליד הקברים היו משוחחים, מעלים זיכרונות על חבריהם שנפלו ונטמנו כאן. באחת השיחות הללו אמר ג'ימי, הבט וראה איזה בחורים עצומים שוכבים כאן, פאר הנוער שלנו קבור באדמה הזאת. אתה יודע, שתיגמר המלחמה, אבוא הביתה ואבקש מאבא שיתכנן תוכנית של מצבה גדולה ראויה לזכרם. המלחמה נגמרה, והנה גם בני שוכב עם השוכבים באותו מקום. שמרתי בלבי את הדברים שסיפר לי אידל, וראיתים מעין צוואה של הבן בטרם מותו. זה קטע, ג'ימי קבור בצד הזה, אבא שלו, האומן, שבנה את האנדרטה הזאת לזכר החללים שקבורים פה בחטיבת הראל, קבור פה, והאנדרטה ביניהם. אני לא חושב שאני מוזר. אני חושב איך נגדיר את זה? אני מתעניין בכל מיני תחומים שאני חושב שהם מוסיפים. מה את חושבת שהוא ירצה שיהיה לו על המצבה? שיהיה לו על המצבה? כתוב. תוכל לתת אוי, זה לא סספה. כן, סליחה, אני לא התכוונתי. לא, בסדר. מישהו לא היה מתנגד לשאלה. לא בעיה עם זה. הוא היה רוצה משהו קצר. כתוב את המצבה שלך. בעצם ראיתי כל מיני סוגים של מצבות. יש את האלה שלא כתוב עליהם כלום, כאילו כתוב את השם וכולם יודעים את השם, אז זהו, כאילו... אני יודע מה, אילון, איתמר, זהו, כולם יודעים, כמו עם שרה אהרונסון, שכתוב רק שרה, וכולם יודעים מי זאת שרה, זה חום יעקב. יש כאלה שכתוב עליהם כמויות, אז אי אפשר לזלזל, לא יודע. אם כתוב משולם, כולם יודעים מי זה, זה סבבה.